היי חברים, הוסר השלט עם שמי שהיה באנדרטה שיצרתי. הנה תמונת השלט שהייתה באנדרטה, והוחלף לשלט אחר שבו מסופר שהמשפחות והעירייה הם אלו שהקימו את האנדרטה. מקובל? גם בעיניי לא. לא יצליחו להעלים את שמי. אף אחד לא היה שותף, לא לעבודתי, לא ליצירתי, לא לתכנון שלי. במו ידיי יצרתי אותה במשך 3 שנים. היי, כאן שרה קונפורטי. מישהו החליט למחוק אותי מההיסטוריה ואני לא שותקת. בין 97 ל-2003 יצרתי את אנדרטת בית ליד, אחת מאנדרטאות הזיכרון המרשימות בישראל. עבדתי מתוך שליחות עם כאב בלב ודמעות בעיניים. כל פרט ופרט היו פרי עבודתי. ועכשיו ב-2025 מישהו החליט למחוק את שמי מהשלט שהוצב שם. בלי שיחה, בלי הסבר, בלי שום כבוד. אני מזמינה אתכם לשתף, לא כדי להתבכיין, אלא כדי לזעוק. היצירה היא חלק מהזיכרון, גם לאמנים מגיע כבוד. כאן שרה קונפורטי.